שלום וברכה מוריי ורבותיי, ביום הזה בשנת תשכ"ב נגזר דינו של אייכמן, הצורר הנאצי, למיתה כאן בארץ ישראל. למחרת, מספר שנים לאחר מכן, בשנת תשס"ז, נתלה הצורר הבבלי מעיראק, סדאם חוסיין, וקיפד את פתיל חייו בבית האסורים, כאשר כל העולם כולו צפה במעמד נורא הוד זה. למה אני מדבר איתכם על צוררי ישראל הללו ועל מותם? כולנו כבר הרי יודעים שסוף גנב לתלייה וסוף בהמה לשחיטה, וסופם של כל צוררי ישראל למות. אבל יש כאן דבר אחד נוסף. שימו לב לכל מהלך המשפט של אייכמן. היו שם אנשים שלא הצליחו להעיד מרוב זעזוע ושאט נפש. היו שם אנשים שלא יכלו לעמוד בפני פרצופו המרושע. היו כאלה שכאשר היו מגיעים למתן עדות, היו מתעלפים ומאבדים את הכרתם. באותה מידה סדאם חוסיין די היה במבט שלו בכדי להפיל אנשים ללא הכרה. די היה בנזיפה קלה מצידו בכדי שכל שונאיו, בין אם היו מרגלים שלא שייכים לתוך הקהילה הפנימית ובין קהילתו הפנימית, היו מאבדים את שפיות דעתם. ומה קרה לאחר מכן? מה קרה בדור האחד שבמהלכו הם הלכו לבית עולמם בצורה בזויה ומשוקצת כל כך? כולנו מסתכלים על התמונות, כולנו מעבירים את זה מול עינינו, וכולנו אפילו מגחכים גיחוך מה. להבדיל אלף אלפי הבדלות. יש בעינינו כאלה שמסוגלים לומר, ולא מתוך ציניות, שהיטלר היה הנואם מספר אחד בעולם. כי הוא מצליח לקבל אולם מלא שונאים ולהפוך את כולם למעריצים מושבעים. זה אומר שגם אלו שאתה נמצא בפניהם היום, ורואה אותם כהרים גדולים, כמפחידים כל כך, ככאלו שאין תקנה ואין דרך להיפטר מהם, אוטוטו הם הולכים להיות קטנים כל כך ושייכים לדפי ההיסטוריה. במהלך השנים, במהלך הדורות, הראה לנו הקדוש ברוך הוא מספר רב של פעמים, עד כמה הגדולים והמסוכנים יכולים להיות משהו כחלק מדפים מצהיבים של ספר היסטוריה. תעמוד מול כל מי שעומד למולך ותזכור שיש לך אלוקים גדול הרבה יותר שעומד לימינך, ויחד ננצח את כל אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. ברוכים תהיו.